והייחול והתקווה הפעילה לחדש שנים קדמוניות, רטרו, כמו להבין שהעבר התחדש. לא שאנחנו נחזור לעבר, ופתאום יהיה, זה יהיה החידוש היותר גדול. איך שדברים שנלמדו בעבר, אלא שהם היו בבחינה מסוימת, הם בעצם המופת העתידי שלנו, ויש לנו איזשהו מקראה איך צריך לראות העתיד. במיוחד שאנחנו מדברים על סוגיות של זמן, תפיסת זמן. אז יש לנו איזשהו, זה לא רק איזה הבטחות מה יהיה לעתיד לבוא. יש לנו סימני דרך של גאולה ושל דרכים, מה ואפילו איך צריך להתחדש. אז הרבה פעמים אנחנו אוהבים לחשוב רק על הדברים הגדולים, אולי, או משיח, אבל בינתיים דברים מהרגע של החזרה לארץ ישראל. אנחנו קרבה שנת השבע, עוד מעט שמיטה, גם נעסוק בזה בקרוב. שנה הבאה שנת שמיטה. דברים שצריך לנסות לעורר את עצמנו, להתחדש בהם, או לפחות לחפש את הדרך, או ללמוד אותם באופן כזה, שעם עניין מסוים. יש הרבה דברים שהשולחן ערוך אפילו לא כתובים בשולחן ערוך, כי עם ישראל בגלות וכו', מזל שברמב"ם הם כתובים. אבל עכשיו כשבאנו לארץ ישראל ויש לנו מדינה, אפשר לצפות שיהיה, חוץ מהתחלת את הגאולה, לראות איך הגאולה נמשכת ולשם היא תימשך. וזה אחד הנושאים שלנו, זה הנושא של עיבור החודש, עיבור השנה, והסוד הזה של העיבור. נלך רגע לקוטב השני, ממש לצד השני, נעזור רגע את הסוד בצד ונלך לכי פשט של עיבור השנה, מההיבט האסטרונומי שלו, איזשהו רקע קצר, גם לא מבין גדול בדברים, כולם יכולים לקרוא את זה, ודברים פשוטים. לכאורה הצורך של עיבור השנה, עוד פעם כמבוא, כהקדמה, אבל הפעם הצד השני, בלי סודות, בלי אדם ראשון, בלי עתיד לבוא, זה שאפשר לבחור, האדם יכול לבחור. נדמה לי כבר אמרתי מה זה הזמן בעבור, אבל אם הזמן הוא מודל יותר טכני, כמו אורלוגין, כמו שעון, אז אדם יכול לבחור מה מודד הזמן שלו. אפשר לתלות את זה בהחלט בגורמי שמיים. אפשר, יכול להיות שאיש כימיה יעדיף משיקוליו הוא למדוד את זה בהתפרקות הפחמן, C14, וכל מיני דברים שאתה יכול באמצעותם למדוד זמן. כלומר, מאחר ומקובל כביכול למדוד זמן על פי גורמי שמיים, כי גורמי השמיים הם לא רק זמן טכני, אלא גם נתלים בהם, נתלו במאורות האלה, גם כן האור והחושך, החום והקור. אז טבעי יותר, בהמשך נסביר את זה, למנות את הסביב החמה. אבל יש איזה מסורת עתיקת יומין שגם הלבנה קשורה לזה איכשהו. אז עכשיו, הכי טוב היה אם שניהם היו מסתנכרנים, החמה והלבנה, אם מישהו יכול לתקן את הבאג הזה שם, ולעבוד איזושהי מכונה, משין, שתמדוד את הזמן, כן, השעון לא הדיגיטלי, איך קוראים לזה, אנלוגי אולי, עם המחוג הקטן והמחוג הגדול, פה דווקא תהיה השמש, המחוג הקטן, והלבנה תהיה המחוג הגדול. ואם היו מסתובבים במין איזה דיוק מופלא, אז זה היה הכי טוב, כי כך גם עלינו תקופה גדולה ותקופה גדולה. האדם לא יכול לחיות, הוא לא רוצה, יכול, אבל לא רוצה לחיות עם זמנים רק רחוקים. הוא רוצה את כל הזמנים לפניו, הוא רוצה החל מיום, שעה, שבוע, חודש, הוא רוצה כמה וכמה כדי להגיד, שנת מחזורי ככה, מנוחה פעם בשבוע, פעם בחודש. אדם רוצה בחירה בתוך הזמנים. אז לכן, אם שני המחוגים האלה עובדים ביחד, היה מה טוב ומה נעים. אבל פה יש איזשהו פספוס בין שני המחוגים האלה שירצו למדוד לנו את הזמן. אז אולי הכי טוב, תכף נראה מי בחר באפשרות הזאת, אני הכל אדם במבוא כאילו האסטרונומי של הדברים, אפילו הפילוסופי, לבחור את אחד המחוגים. ברירת המחדל תהיה השמש, ואז להגיד שהזמן הוא מסתובב רק על פי השמש. או, שכרגע זה נראה משהו לא רציונלי, לבחור על פי הלבנה. כי השמש, קיבלת יחד עם זה עוד איזה בנפיט, שיש לך גם חוץ מהמדידת זמן,
אתה יכול גם לתכנן את עצמך במערך הזמן הזה בדברים הכי בסיסיים של החיים, שהם שעות אור מול שעות חושך, קור וחום, שממילא משפיעים גם על החקלאות, על החי ועלינו כבעלי חיים וכו'. אז אתה יכול כבר לסנכרן בתוך לוח השנה האסטרונומי שלך לתכנן את עצמך במימד הזמן נוכח המשתנים האלה, שזה החום והקור, האור והחושך. בטח חקלאים, אבל גם כל אחד, סופו של דבר תלוי. וכרגע נראה לכן לא הגיוני כביכול לבחור בלבנה, כי היא לא נותנת שום את הרווח הזה, אמנם. בואו נציין פה כרגע, שאם נבחן בשמש, אז ודאי שאין לנו שום ואנחנו לא רוצים כרגע לערבב את שני המחוגים הללו, כי הם לא מסונכנים פשוט, זה כמו שעון, שהמחוג המחוג הגדול הוא עובד קצת יותר לאט. אז אחרי כמה זמן בסופו של דבר יהיה פער בין המחוגים הללו. הוא לא ישקפו נכון, הוא לא גומר ב-12 שעות, הוא לא זז בדיוק שעה אחת, המחוג הגדול, כשהוא משלים... המחוג הגדול שעושה סיבוב אחד, המחוג קטן לא עושה... אבל לפי זה, אם נאמץ רק את הזמן השמשי, אז כמובן שאין שום משמעות לחודש. זאת אומרת, אנחנו חיים משנה לשנה. יש משמעות אולי ליום, מבחינת ה... זה סיבוב שלם. אבל אין חודש כי בחרת לא. ובכל זאת, האדם רוצה גם זמן ביניים. הוא לא רוצה לקבל את המשכורת שלו פעם בשנה, הוא רוצה פעם בחודש לקבל משכורת. אז אפשר מבחינה שרירותית לחלק את אותו זה ולחלק אותם. עכשיו תחלק איך שאתה רוצה. ודאי שאין... זה המצאה המושג חודש. עכשיו, אם לחלק, הכי טוב היה לחלק ל-10. למה 10? כמה אתה רוצה לחלק? 7? כי ככה נקבע בעולם שהחלוקה בדרך כלל היא עשרונית. כל המושג המתמטי שלנו על בסיס S. אבל משום מה, אולי בגלל שכן היה כבר איזשהו מודל ירחי, אז גם חילקו את השנה ל-12. אז פעם אחת יש חודש של 28, ופעם אחת 31, נסיבות היסטוריות, או לא שום דבר אסטרונומי ושום דבר, או שום דבר אובייקטיבי ב... אבל רק אשים לב שאין מושג, למשל לפי הלוח הנוצרי שאני אתייחס אליו בהמשך, למושג חודש בכלל. ולהפך, אם מישהו יבחר משום מה, שזה נראה כרגע לא... אבל מי שבחר בזה בסופו של דבר נגיד זה האסלאם. כמו שסימנו זה הירח, סהר, לאמץ רק את המודל הירחי, לקבוע ולהגיד שמישהו משתמש בשמש הוא כופר, כמו שאמר מוחמד. ואז הם לקחו את הסמל של הסהר הזה וזה. אז כמובן שאין שום משמעות לשנה, בגלל שאם אתה מודד רק לירח, אז הירח עושה סיבוב אחד, ועוד סיבוב, ועוד סיבוב. אז או שאתה חי בתוך מסגרת של חודש, או שאתה פשוט, הזמן שלך הוא זמן אחר, אתה מונה חודשים. עכשיו, כיוון שאדם לא יכול לחיות במסגרת זמן כזאת רק קצרה של חודש, כי הוא אחרי כל חי במרחב, הוא חי, אם לא בזמן של השמש, הוא חי במקום של השמש, ששם יש עונות חקלאיות, ויש איזה מחזור טבעי, גם אם בחרת להתעלם ממנו כגורם זמן. עכשיו, תראיתי רגע, כל זה... אבל עדיין כערך של חיים בסיסיים, הוא קיים אצלך במחזור הזה, אתה רוצה... אז אתה יכול לצבור כמה חודשים ולהגיד שכמה חודשים הם שנה. כמה חודשים? יכול להיות 10. עקרונית, לפי מי שמונה רק לפי הירח, אז כמובן אין לו עניין כל כך, כי השמש שלו היא לא גורם של זמן. אתה יכול לקחת כמה חודשים ולצבור אותם ולהגיד שזה שנה. זאת אומרת... כל חבילה, כמו שאתה יכול לקחת כמה ימים, לאסוף אותם ולהגיד, זה שבוע. מה זה שבוע? מה זה אסטרונומית? מה זה זה? אלמלא הקדוש ברוך הוא גילה לנו בתורה איך הוא ברא את העולם ובשבעה ימים וכו', מה זה שבוע? אתה לוקח כמה ימים והופך אותם להיות על חבילה, קוראים לה שבוע. אז אתה לוקח כמה חודשים והופך אותם להיות שנה. אבל אין פה, אם נסתכל רק על המחוג הזה של הירח, אין פה מושג אמיתי של שנה. יש פה רק חודשים. שמצטדרים על איזה ציר זמן, והם לא... כן, אוקיי. אז... אם כן נבחר כרגע, ופה כמובן צריך סוד, למה לבחור בין שניהם, למה בכלל ללכת לצד של הירח?
אחרי שאנחנו הלכנו לצד של הירח, כמובן בא אסלאם ולקח רק את הצד הקיצוני הזה, כמו ש... אז פה נוצר, כמו שאמרנו, איזשהו פספוס. הפספוס הזה הוא של שנת חמה, 365, ורבע. יש פה גם בחזל, יש שלוש שנות חמה, כלומר, שנת חמה של שמואל, שנת חמה של רב עדה, ושנת חמה, כמו שאנחנו מכירים היום, אסטרונומית, אז לפי... אני לא קורא גם מה אומר מה נכון, זה לא קשור נכון, גם מבחינת המידע. של שמואל זה יוצא ב-11 דקות, של רב עדה זה פספוס אולי 6 דקות, יותר מדויק קצת. בזה... כי 354.3, וזה 365 ורבע, לחלק את זה. ואז צריך, יוצא שבמסור של 19 שנה, צריך למצוא איך אנחנו מכוונים את המחוקים כדי שיסתנכרנו. אז צריך עד לכמה זמן, ממציאים כאילו, כביכול משהו להמציא את הזמן שיסתנכן יותר נכון, אז אנחנו מוסיפים וככה מכוונים. כמובן שפה רואים שזה כבר, פה צריך סוד בדבר הזה. מה פתאום ללכת ככה? הרבה יותר ככה, לאמץ אחד משתי... למרות שאנחנו מבינים איזה הפסד אנחנו אם אני מאמצים רק אחד מהם. וזה, פה, ברקע הזה נכנס כל הסוגיה שלנו. למה ומה זה אומר ומה המשמעות וכו'. זאת אומרת, שיש לנו, עוד פעם, אם תתייחס גם מבחינה אסטרונומית, קצת המושגים בסיסיים, כמו שהמישור של כדור הארץ והירח, עכשיו אם נמשיך את המישור הזה, וזה כרגע לא משנה אם אנחנו מסתובבים סביב כדור הארץ, סביב, באופן יחסי יש איזה סיבוב של אחד מול השני, נמשיך את המישור הזה בחלל, אז ברקע עומדים להם הכוכבים, שכל פעם נצייר את זה לרגע שאנחנו במרכז והשמש מסתובב סביבנו, לא בהיבט הפיזיקלי של העניין, אלא בנראות שלנו, כמו שאנחנו הרי בסופו של דבר מודדים את הזמן. אז כל פעם השמש גומרת היקף שלם, תקופת השנה, יש פה היקף שלם, וכל פעם היא נמצאת, כשאתה יכול לראות באופק, בלילה, כשרואים את הכוכבים, אתה רואה אותה נוכח, הרקע שלך הוא כוכבים שונים. וכיוון שהכוכבים אפשר לדמיין אותם כצורות, אז יש להם גם כן דמיון לכל מיני... זה המזלות, שכל חודש, כל 12 קבוצות של כוכבים, אגב, המזלות האלה כתובות כבר בספר יצירה, זה לא משהו רק אסטרולוגי של לקוח מאיזה מזרח רחוק או משהו. המזלות האלה מיוחסות לאברהם אבינו, שהוא היה הצטגנין. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לפעמים צא מהצטגנינות שלך ותראה מעל, הקביע אותו מעל הכוכבים. אבל אברהם קודם כל ידע את ההצטגנינות, הוא היה הצטגנין, אברהם אבינו. והוא ידע, ולכן הוא כתב על המזלות ופרשנות על זה, כמו שמופיע בספר יצירה, שהוא נחשב הספר הקדמון ביותר, מבחינת תיאור הבריאה וההשפעה שלה. שהמילה מזל זה הקדוש ברוך הוא, האופן שבו הקדוש ברוך הוא מזיל את השפע לעולם, כמו שכתוב כבר בספר בראשית, בבריאה, שהמועדים, שהמאורות, בהתחלה היה שתי מאורות, גדול וקטון, הם ניתנו לאותות ולמועדים, ואחר כך גם לשנים ולימים. האותות, הם ניתנו, המאורות הם לאותות. אז גם הם מאורות, כנראה שהם מאירים, אבל ההערה שלהם היא לא רק למשול ביום ובלילה. יש פה איזו משילות שהקדוש ברוך הוא משתמש בשמש, לכן היא גם נקראת שמש, שהוא משמש את התכונה. והשימוש שלה זה לא רק שיש פה איזה מקום או איזשהו זמן, יש פה אותות. לפעמים זה אותות מיוחדים, ליקוי חמה, ליקוי מורות, מה זה אומר, מה סימנים, אבל גם ביום, בימים ובשנים יש אותות ומועדים שדרך השמש והירח, שתי המאורות האלה. המאורות הגדולים, המאור הגדול והמאור קטן. עד כאן אולי זה מבחינת הרקע. הסוגיה שלנו מתחילה בהתחלה עם הסנהדרין. אז כמה דנים, אז כבר פה אנחנו מרגישים, אני חושב, את שני צדדים, או את המתח המסוים, או... בלי להיכנס כרגע לראשונים, עם ה-357. עצם זה שיש כבר 357, ואיך לראות אותם, יש על הסף, אחר כך נושאים ונותנים, אחר כך איך מחליטים. רואים שיש פה איזה סדר מיוחד, ואחר כך שומעים כנגד מי. אז פעם אחת זה רואי המלך. פעם שני זה כהונה, וגם בתוך רואי המלך, יש צד אחד של רש"י ותוספות, האם זה רואי המלך של אחשוורוש, או רואי המלך ישראלים. אז כבר אנחנו מוצאים פה, בכנגד מי, שיש את, כמו שאמרנו קודם, למשול ביום ובלילה, המלך, בוא נגיד זה הקדוש ברוך הוא, והם רואי פני המלך, הלבנה והשמש. ויש פה גם מלך של אחשוורוש.
שכל שם זה מלך בתחפושת, אבל זה מלך כאילו גויים. בוא נגיד, זה כמו המישור האסטרונומי, או שהקדוש ברוך הוא חלק את הכוכבים והמזלות באמת גם לגויים, שיש להם בין מההיבט המדעי ובין מההיבט האסטרולוגי, ההורוסקופי, בלי עכשיו בכלל להתכנס לזה, אם זה נכון, אם יש בזה איזה צד נכון, אם זה שקר מוחלט, שזה ככל הנראה גם, אבל ודאי שהקדוש ברוך הוא חלק להם את ה... יש מזל ל... וזה בבחינת החשברוש שמופיע פה, רואה פני המלך, בין אם זה המלך הישראלי, כמו שנראה בהמשך הסוגיה, איזה זמן ישראלי כזה, בין אם זה ללכת למקום אולי הכי עליון שרק אפשר ללכת, שזה ברכת הכהנים, שזה השראת שכינה. נושא של השראת שכינה, שכהנים באים מארון הקודש, איזשהו, שכל הסוד העיבור פה וכל המעמד פה הוא מעמד של הכוונה, של השראת השכינה, בבסיס הקבוע שלה, לא, יש השראת שכינה על פי מעשה כזה או מעשה אחר, או על ידי מקום, כמו משכן, שזה שם ברכת הכהנים בעיקר, אבל יש גם ברכת כהנים דרך הזמן, שהזמנים, ישראל דקדשינו לזמנים, שיש פה איזשהו מעמד שמקדש זמנים וקדושה שעוברת דרך זה. אז זה כן רואי פני מלך, בין אם זה מלך כזה, בין אם זה רואים כאלה, רואים אחרים, מה שתעשות. אבל בסופו של דבר צריך להגיע גם כן לברכת כהנים, וזה אולי איזשהו התברור הכוון הראשון שיש פה בסוגיה. אחר כך מגיעה הגמרא לסוגיה, להלכה, פותחת בהלכה, אבל שמהר מאוד מביאה אותנו בעיקר לדרוש אגדתי פה, די ארוך, שהגמרא משתהה עליו. אז ההלכה היא, אין מעברים את השנה אלא במזומנים לה. שסתם כל כך יש לשאול למה, האם מצינו כדוגמתו, כלומר, האמת לא ראיתי בזה הרבה עיסוק, גם לא היה לי זמן כל כך לחפש מדי, אבל למה אין מעברים את השנה למזומנים לה? איפה מצאנו כדוגמתו? מה זה אומר לנו? ומיד הגמרא לא דנה בזה כך ארוך, כמו שם מביאה הסיפור, ודווקא מתעכבת על הסיפור הזה. אז אני רוצה לשער השערה למה אין מעברים את השנה למזומנים לה. כיוון שיש לנו פה כבר, אנחנו שומעים איזה הד של הזמן. כיוון שאתה הולך לעסוק באיזושהי הוויה זמנית, שהיא מסובכת או מורכבת מאוד. אז כדי להראות שזה לא איזה במקרה, כמו שאמרנו מקודם, חסר 11 ימים ותכפיל את זה בשלוש שנים, צריך להוסיף חודש וזה, אז זה לא מקרה. אז כדי להראות, קודם כל אנחנו מכינים את עצמנו לעניין הזה, ומזמינים אנשים. זה מבחינת הטיימינג, התזמון, ומבחינת המיקום, מעלים אותם לעלייה, ומבחינת האנשים זה הסנדרין, כמו שכותב הרמב״ם, וצריך שזה יהיה על דת הנשיא, שזה השבע, חמש, שלוש, אחד על גביהם פה, הוא ראש הפירמידה, הנשיא שהוא איזה... אז המזומנים לה מראה שיש פה איזשהו, שזה חלק מהעניין, שאתם רוצים לעסוק במועד הזמן, אתם צריכים להיות מוזמנים, ומזומנים, ותזמן את עצמך לעת הזאת שתהיה... על זאת הדרך אני חושב גם, שזה כבר נותן לנו גם קצת תיאור אופי של אולי אנשים שנבחרים. את מי מזמנים, לא רק במקרה, אנשים שיש להם אולי מבני שכר, יודעי בינה לעתים, אם שהשבט כזה שהיה לו איזה תפיסת זמן מפותחת, או... ואני עוד פעם מרשה לעצמי עוד פעם זה לשער כרגע, שאנשים האלה, מי שכינס אותם, אולי רבן גמליאל, שתכף שהוא פה, הם היו אנשים שידעו לחשב זמנים טוב. עוד פעם זה השערה, אבל אנשים המוזמנים, הם היו אנשים שהעיסוק של זמן היה, וידעו, היו נהירים להם, שבילי רקיע ו... אנשים עם תודעת זמן, וכמו שיש אנשים, תהיו בצבא, תעשו ניווטים, תראו שיש אנשים שהולך להם, ואנשים שלא, זה לא כמה השקעת בהכנת הציר, או יש לך זיכרון בעל פה למדוד תאזימות טווח. יש אנשים שהתפיסה המרחבית שלהם יותר מפותחת, יש אנשים שהם פחות, דברים אחרים אלה. אז אותו דבר גם בתפיסת זמנית, או בנטייה, כמו שמוצאים ברמב״ם פה שברחבה, כי הרמב״ם ידו בכל הייתה, אבל גם פה, הלכות קידוש החודש, הרמב״ם חוגג. הרבה מאוד אנשים נעצרו שם, עד כאן אני מפרש את הרמב״ם, נחזור אליך אחרי הלכות קידוש החודש. כלומר, זה פה לא נהירים לנו שבילי רקיע כ...
וממילא נראה שהאנשים האלה, התפיסה שלהם, המנחה שלהם בעיקר, כמו שנגיד בהמשך, נראה לי הייתה יותר הנושא של תקופה או החשבונות או המזומנים, הם היו אנשים מאוד מסוימים. ואז כבר נכנס לסיפור, אני אקצר טיפה, שגיבור הסיפור פה הוא שמואל הקטן. אתמול עסקנו עם שעוד על ידי קצת בנושא של אלה שמות, קצת המושג של שם. אז הנה יש פה שם, גם גיבור סיפור וגם עם שם. שמואל הקטן. והוא נכנס, כיוון שראו את הסיפור, לא צריך עכשיו להרחיב. הוא נכנס, ורבן גמליאל אמר מי נכנס, שלא, מי לא מוזמן כאן. למרות שהוא אמור לדעת מי לא מוזמן. בסך הכל מדובר שבעה אנשים, שזה מעמד, שעושים אותו פעם ו... לפי החשבון, באופן כללי, זה יוצא גוח הזאת, שבעה עיבורים. אגב, היום אנחנו בעזת, בזין של העזת. עיבור הזין, ועיבור הבא זה משלים עיבור של 9 שנים, וכמו שראיתם בסוגיה, לא מעברים בשנת השביעית, אלא נהגו לעבר ערב שביעית, אז זה בדיוק עכשיו אנחנו נמצאים בערב שביעית, שזה העיבור האחד לפני האחרון במחזור של 19 שנה. ואז, אז לא כל שנה יושבים לעבר השנים. ואומר, מי עלה שלא היה הזמנה? עמד שמואל הקטן, אמר, אני, אמר לו, שב, ראויות כל השנים לעבר אתך, אחר כך סיפור אותו דבר עם רבי, עם הריח של השום, ואז עמד לצאת, נגיד הוא היה יוצא, אז מה זה היה עוזר? הריח של השום נמשר, כן, ככה. אז הוא בנה על זה שכולם יצאו, אז הוא עושה הפגנה, אז זה... ונגיד פה, אם כולם היו יוצאים, אז לא מעברים את השנה, אז... נכנס פה איזו סוגיה של מידות, תוך כדי סוגיה מאוד רצינית של עיבור שנה. מזומנים לה. וגם, כמו ששאלנו, פה שאלה עוד יותר חריפה, היא לא רק שאלה מריח או משהו כזה, זה... אם השמואל היה יוצא, כי רצונו כביכול לגונן על מישהו כדי לא להעליב אותו, אבל אולי הטענה, ואיפה החוכמה פה, כביכול יעברו את השנה במישהו שהוא לא מזומן, ותימצא מכשלה גדולה. נגיד בקריאה פשוטה של הסיפור. נמשיך, הייתי יוצר את הסיפור באמצע, בואו נמשיך את הסיפור לא כמו שהוא מובא פה. אז שמואל הקטן יצא, והצליח בענוונותו, היי חסיד, היי ענב, בענוונותו להציל את האיש שנכנס שמה שלו, ועוד רבן גמליאל היה מעבר את השנה על ידי זה ככה, בטעות על ידי מי שלא מזומן. אז עכשיו ניכנס, האם זה בדיעבד מובר או לא מובר, אבל מה שמואל חשב, או מה יותר האגדה רוצה לספר לנו פה. הסיפור רוצה לספר פה. עדיין מה שמסכן פה זה לראות קצת את דמותו של שמואל הקטן. באיזו תקופה, לפי הממות קצת, באיזו תקופה היה חי. אם נאמץ כמה ממות, אז הוא חי הרבה שנים. אם לא, צריך להחליט בדיוק איפה הוא בא. אבל זה סביב החורבן, קצת לפני או קצת אחרי. אני חושב, אם זה שיעור בהגדה, אני מרחיבים בזה עכשיו, אז אני קצת הולך, מדלג קצת על הדרך וקצת ישר למסקנה. אני חושב שיש פה בעצם איזשהו דיון סמוי בין שני חלקי העיבור, בין השמש לבין הירח. שאת השמש ואת המזומנים לה, מלכת הזמן, מלך הזמן, חמה, שמש, שמש זכר ונקבה. זה רבן גמליאל, שהוא תקיפי קדמי. הוא תקיף כמו השמש, יש לה תוקף. זה צד אחד. ומול המזומנים לה, ומול ההלכה הזאת שמכינה אותנו שיש פה איזה חשבון מדויק, ושלא נחשוב שיש פה רק איזה מקרה ואיזה טעות שצא, פתאום יש לנו איזשהו באמת ממד הפתעתי. המשהו שהוא כנגד המזומנים לה. החידוש פה. בהמשך נגיד שזה החודש. שמישהו שעולה ושמואל הולך עם זה גם. לא רוצה, עד כדי כך שמואל רוצה דווקא שיקדשו, יעברו את השנה באחד שלא מזומן לה, כי כנראה שמואל כן יודע שבסופו של דבר ראויות השנים להתעבר על ידו. זה לא רק איזה קומפלימנט שניתן לו פה מרבן גמליאל, זה תיאור ש... ושמואל הוא בהחלט מסמל פה, ובזה צריך לראות שמואל הקטן מאוד כמה מקומות. בקיצור נמאס, הבאנו פה מקור או שניים. אחד זה ששמואל הוא זה שעיבר את ברכת 18. אחרי שכבר הגמרא אומרת שהני 18 כנגד מי? כמו שרואים פה כנגד 3, 5, 7, גם 18 שרואים שיש פה סדר ולא רק תספור תמצא 18. יש פה 18 כנגד חוליות, כנגד זכרות, כנגד קריאת שמע, כנגד... ופתאום מסדירים עוד ברכה.
מי יתקן את הברכה ולמלשינים אל תתקווה? כאילו, פתאום אחרי שקבענו כבר שש 18, אז צריך לעבר ומוסיפים עוד שנה, עוד ברכה ל-18. עדיין קראו את זה 18, כמו ששנה עדיין 12. ופתאום אחר כך שאתה שנה 13. תזכירו לי אחר כך, כשנגיע אולי לרמז, אם נספיק לגודל, זה קצת מה 12, 13, המושג הזה של החודש ה-13 וכמה דברים שנאמרו עליו. כי השנה היא שנה מעוברת, אז כשמגיעים לחודש העיבור, כמה דברים מסגולתו של חודש העיבור, החודש ה-13. אז הרב קוק פה בעין הים מסביר למה שמואל הקטן, אז הוא זה שתיקן, הרב קוק מקשר את זה לפרקי אבות ששמואל הקטן אומר בנפול לבך עצמך, היי חסיד, היי ענב. היה לשמואל הקטן שהיה מקטין את עצמו. אז הוא זה שאכל בסופו של דבר, עד כדי כך שאפילו שנה אחר שביקשו ממנו להגיד את הברכה הזאת, הוא שכח את הברכה. היה קשה לו להגיד, הוא לא היה שמח לעד או משהו כזה. הענבה פה, תלמידו של הלל, היי חסיד, היי ענב, היא כנראה הייתה פה, הוא מיינת את עצמו, והוא זה שאכל בסופו של דבר גם לא רק לתקן באופן סיבתית ולמלשינים אל תתקווה, אלא לעצב כאילו מחדש את 18, ואחר כך הגמרא מוצאת עוד כנגד מי זה, חוליה קטנה שבשדרה, עוד המשהו ה-19 פה שב... הגמרא בחולין לוקחת, אני חושב, אפילו מקום עוד קצת יותר רחוק, שמסבירה לנו בבריאה את המוכר לנו במדרש, שהיה כתוב בהתחלה שתי מורות דלים, עוד טעויות, בגים כאלה, מובנים, אבל הפעם זה כבר בבריאה עצמה, לא בזה, שכל יום היה חטא בבריאה, חיסרון, פער בין הרצוי האלוקי לבין מה שקדוש ברוך הוא בסופו של דבר המציא, ובפער הזה נכנסים כל העבודה שלנו. אז אחד הדברים, אתם מפורסמים אגב, זה שני, אבל בכל יום בבריאה היה. יום הראשון זה אור שנגנז, שני שני שמתו, שלישי. כל יום בבריאה היה איזשהו פער בין הרצוי למצוי. אז ביום הרביעי שני המאורות הגדולים, אחר כך מאור גדול וקטן, ואז הקדוש ברוך הוא צריך כביכול לפייס את הלבנה. ואמרתי, שלי בלילה, נובח את הישראל, ואז הקדוש ברוך הוא מגיע יקראו צדיקים בשמך. יעקב הקטן, שמואל הקטן, דוד הקטן. שמואל זוכה פה להיות בין יעקב לבין דוד, זה שמואל הקטן. ואחר כך עוד יותר מזה הביאו כפרה עליי, שזה באמת דיון מאוד מעניין, מה זה כפרה לקדוש ברוך הוא שזה. אבל אנחנו נתרגם את זה, היו שותפים, יש לכם, אתם יכולים להביא כפרה עליי, כלומר יש לכם עכשיו את היכולת להשלים את החסר ואת ה... וזה קשור כנראה גם לשמואל הקטן ולכל הזה של מיעוט הלבנה והעבודה שניתנה, החידוש הגדול. בכל מקרה רואים פה את המקור לשמואל הקטן, שזה יקראו בשמך. ששמואל, לא רק סתם ראויות כל השנים לעבר על ידך, אלא אתה בשמך, אתה כזה, אתה הלבנה. ופה אני חושב שמול עומד רבן גם בגלל שהוא השם, שהחמה. וכשרוצים לעבר, בעצם רוצים לזווג קודם כל. אחר כך מהזיווג יוצא עיבור. אבל יש פה שני תודעות של זמן. אחד, בבחינת המזומנים להתקיף הקדמי, שזה כאילו הדבר הקדמון, זה כאילו השמש. ויש פה אחד ששמו, הוא הלבנה נקראת בשמו, יקראו בשמך, סליחה, הוא נקרא בשם הלבנה, שמואל הקטן, שגם במעשיו הוא היה מקטין את עצמו, והוא לא מהמזומנים. הוא גם במקרה זימנו אותו, הוא רצה לעשות עצמו לא מהמזומנים. שיש דברים נוספים פה שהם התחדשות נושאים. החודש הזה לכם. בהמשך נגיד, אין חדש תחת השמש? תחת השמש אין חדש. אבל החודש הזה לכם ראש חודשים. יש מושג של זמן חדש, של התחדשות של זמן, שהוא עומד מול ההלכה הזאת של המזומנים לה. שהיא ודאי נצרכת פה, כי יש פה עיבור ויש פה זיווג בין שני חלקים. ולכן האגדת מפתח הזאת, שפותחת הסוגיה, זה בעריכות, היא לא רק איזה סיפור על ראויות השנים לעבר אל עדך, או רק איזה השלמה, זה בעצם המקור המכונן, שם מבחינה תפיסתית, או איביש סוד עיבור, לא אימי. שיש סוד עיבור, הדרך של הגמרא זה להביא את זה דרך איזה סיפור מקדים, ששם נמצא הסוד בין המפגש הזה, והסיפור הזה, בין רבן גמליאל לבין שמואל הקטן, ולפי מה שהיא מתרחש שם. אז זה הקדמה קצת שם.
במובן הזה של האגדה. נחזור לזה בסוף. נתחיל קצת הסוגיה, עוד פעם בראשי פרקים יותר. נתמקד כרגע, ואז מתחיל אז איך מעברים? אוקיי, אחרי שאמרנו, הם חשבים, זמנים לסיפור, אנחנו מוצאים, אם נתחיל רגע מהסוף, ארבעה פרמטרים שבעקבותיהם אפשר לעבר את השנה, או קריטריון. נלך מלמטה. אחד זה תלעים, שאם השנה, אם לא היינו מעברים בכלל, אז בפסח הוא לא היה תלעים או התלעים. כמו שלפי הלוח המסתמי, למשל, חודש הרמדאן, אחת לכמה שנים, הוא מטייל ונודד. כשהוא חל בחורף, הכל שמחים, אבל כמו השנים האלה שהוא חי בקיץ, כשאנחנו חיים לצידם של ערבים, אנחנו כשעסקנו פה בבנייה, ראינו את הפועלים מתייסרים, חלקם אלה שלא עוקצים, אבל היו כאלה, אבל היו כאלה שהיו גם דתיים והיו צמים. והשנים האלה, הרמדאן חל בקיץ, אבל אחר כך הוא עובר חורף, סתיו. אז פה התלעים הם, אם לא נעבר, אז כל פעם התלעים יחולו בעונה אחת, ובפסח לא יהיו לנו תלעים. ופה הגמרא אומרת, זה אפשר. אחד זה דרכים, גשרים, עולי גלויות, זה תנו רבנן אחד. נושא אחר זה אביב. פירות אילן ותקופה. ויש דברים שלא מעברים בגללם, כמו טומאה ושלג. זה הדברים שמוזכרים, ויש פה גם בגמרא וגם בראשונים מחלוקות מה היחס בין הדברים הללו, אבל בהחלט אפשר להגיד שזה הסדר. זה הסדר. שהתלעים הגמרא אומרת שעושים את המסעת, ויש פה מחלוקת בין רש"י, שאומר שזה סעד רציני, כלומר שזה מצטרף. אחד מאלה. פה צריך שניים מתוך שלושה. אבל אם יש אחד כזה, אז התלעים יכול להצטרף. אבל שיטת הרמב״ם ועוד, שזה לא מצטרף, והתלעים זה רק, בוא נקרא לזה כרגע ליפות, או כדי שהעם יבין יותר טוב. זה כאילו דידקטי קצת, כמו שמוצאים באיגרת ששלח פה רבן גמליאל. אנחנו מחשבים את זה בחדרי חדרים עם המזומנים לה בכל הדבר. אבל לגביכם, איפה שאתם תפגשו את זה, למה צריך לעבר את השנה, תצאו החוצה לחצר, תראו את הטלה שלכם הקטן. זה יפה להביא טלה כזה קטן לקורבן פסח. בואו נוסיף עוד חודש, תביאו טלה. אז זה יותר הסמך והסעד, זה יותר זה, זה לגבי הטלאים. אבל ודאי שהם לא סיבה עצמאית לזה. אחר כך דברים שכן מובאים כסיבה עצמאית. אם כי כבר בלשון שמובאים, זה אין, זה לשון קצת אחר. זה הדרכים, זה דרכים, קשרים, גלויות, שנעקרו ממקומם ולא יספיקו. איך היינו מגדירים את הגורם הזה? אז זה דבר אחד, וצריך, עם מה נפגיש אותו כדי ש... אז ניקח רגע איזה מקרה מבחן, שיש פה סיבות טובות להבין. וניקח עם סיבה דווקא שלא לעבר. הסיבה כרגע שעומדת שלא לעבר זה שנת הרעבון. כי אתה מעריך את איסור חדש, אז בשיקול הוקטורי פה בין שני ה... יש איזושהי התנגשות. מצד אחד יש סיבה לעבר, מצד שני יש סיבה שלא לעבר כי זה מעריך את השנה וכו'. בהתחלה רציתי לעשות קצת בנושא של העיבור סתם מזוויות אחרות, למשל אם מתעבר את השנה, אם מתעבר את הסוחר או למזכיר, לראות את חודש העיבור בפרמטרים אחרים קצת, לראות איך אנחנו מתייחסים את זה אל החודש הנוסף. אז פה אני אומר, כן, אז פה יכול להיווכח. האם הזכרתי לך את זה שנה? הזכרתי לך את זה לבית חודש? אז פה יש לנו כאילו דיון עכשיו בקבוצה, בפרלמנט הזה שיושב. שם אחד אומר, צריך לעבר כי הגלויות שנעקרו לא יגיעו מספיק רעב. אחד אומר, אתה יודע מה, אנחנו נהיה רעבים עוד חודש ושנת רעבון, ואתה מעריך עליהם ביסור חדש. איך עומדים אחד נגד השני? הגמרא אומרת שבשנת רעבון, וגם היה פסוק, אלישע שלא מעברים את השנה. ופה שום אנחנו מוצאים, הרמב"ם אומר פה, יראה לי, שמה שאמרנו שבשנת רעבון לא מעברים,
זה רק מפני הדרכים. שאם רצית למר פני הדרכים. אבל אם זה מפני האביב או פירות האילן, תקופה, אז ודאי שמעברים. אתה לא חש לרעבון. אבל מפני הדרכים, אז כן, כך זה שיטת הרמב"ם. שמפני הדרכים מעברים, אבל לא, בשנת רעבון, נגיד, בשנת רעבון. אז... אז בשנת רעבון, אז אין מעברים מפני הדרכים. זאת אומרת, עד, אתה יכול, עד שיש שנת רעבון. לא כתוב במפורש, אבל אני רוצה כרגע, נטען כרגע שתוספות יחלוק על זה, ויגיד שמפני הדרכים, אם יש שנת רעבון, אז כן מעברים גם, אם יש שנת רעבון, אז דרכים גם כן מעברים, אפילו בשנת רעבון מעברים את הדרכים. שנייה אחת, מכל שכן, אני אגיד. זה מוכרח מתוספות. כן, אבל זה לא כתוב. אני עכשיו אעשה את החשבון הקצר הזה. כי תוספות שואל, תכף נגיע לפה, מה היחס בין דרכים לאלה שהוזכרו קודם אביב ותקופה? אומר התוספות, שפה צריך שני סימנים מתוך שלושה. ופה אפילו סימן אחד מעברים. עד כאן, זה ההבדל ביניהם. אוקיי, אז אתה מבין בפשטות, זה כבר לא כתוב בתוספות, זה כבר מסקנה. אחר כך אני רוצה לחזור בה, מה המסקנה הזו. אז אתה מבין שאלה יותר חמורים מאלה, כמו סיבות יותר כבדות. כי פה אתה צריך שתיים, ופה אפילו הסיבה אחת, דרכים, תנורים, גשרים, עולה גלויות, כל אחד עומד כסיבה בפני עצמו, ולכן זה יותר חמור. אגב בעצמך, שאם אתה, כמו הרמב״ם, אומר שעל אביב פירות האילן מעברים בשנת רעבון, זה יותר חזק, אז כל שכן גם דרכים, ובלי הירא אלה של הרמב״ם. זאת אומרת, אם החלטת ש... או חילופין, שאם אמרת שלא מעברים, אז גם את זה וגם את זה לא מעברים בשנת רעבון, גם לא, אין חילוק כזה שפתאום על אביב פירות האילן. זה יגיד התוספות. אנחנו נגיד שבשנת רעבון, כמו שאין מעברים זה, אז גם אין מעברים, אין מעברים פירות האביב, גם אין מעברים מדרכים, ככה יגיד התוספות. שתת המאירי פה. לכאורה, אני חושב שלכאורה גם הרמב״ם היה צריך להסכים אליה. מעניין למה הרמב״ם הכניס. הוא אומר, וכך הוא אומר שהוא מסביר מה מפרשים, שאין מעברים בשנת רעבון. זה מפני הדרכים. אבל גם מפני פירות אביב ואילו אותם. יש רק דבר אחד שהוא מעברים בכל מקרה, זה התקופה. ותכף נגיד, למה לכאורה גם רמב"ם היה צריך לסבור כך? שאם זה תקופה, כי התקופה אומרת שצריך לעבר, לא יעזור. מה הסברה פשוטה לחלק? מה הסברה של היראלי של הרמב"ם? יראלי זה סברה כמו ש... יראלי. אז נראה ששנת רעבון מבטאת, כמו שאמרנו, סיבות. אז עכשיו אתה דן במישור, איזה מישור אנחנו דנים? מישור הסיבות לעבר או לא לעבר. אז מול... דרכים עומד רעבון, שניהם באותו מישור של זה, אבל זה אומר רמב"ם יראה לי שזה מישור אחר. עכשיו, איפה המישור הזה עובר? כבר בפירות האילן, או שפירות האילן זה עדיין קשור למישור הזה. דרכים, קשרים, גם... או שזה עובר פה, כמו שאומר המאירי, תקופה. תקופה זה כבר באמת מישור אחר. זה לא קשור לצרכים, זה החישוב. האסטרונומיה האלוקי של זה, שמה גם רעבון לא יכול לדחות. זה... על כל פנים, זה שתת המאירי שרק על תקופה, רק על תקופה מעברים בשנת רעבון. אבל לא על פירות האילן. אבל רמב"ם כן כותב מפורש על פירות האילן. וזה מה שמביא אותנו לסוגיה העיקרית רגע, לגבי המשנה הראשונה, הברייתא הראשונה, שתנו רבנן. דף י"ד. השלושה דברים מעברים את השנה, על האביב, על פירות האילן ועל התקופה. השניים מהם מעברים ועל אחד מהם מעברים. אחר כך רשב"א גומר על התקופה, כמו שרש"י גורס. ואז היא באה אלו על תקופה לחוד. כבר רואים שיש פה, כבר פה.
אז רואים שיש שלושה דברים מדברים, על האביב, על פירות האילן ועל תקופה. אנחנו פה הפרטנו, הזזנו את תקופה בינינו יותר למעלה, אבל היא כתובה תחת הבריתה הזאת, שאני מזכיר עוד פעם שהתוספות אמר מה בין זה לזה, ולכאורה הוא אמר שזה יותר חמור, כי פה מספיק אחד ופה צריך שניים. בהמשך נגיד שזה לא ככה, דעתנו, לפי לפחות הרמב"ם ורש"י. גם לתוספות זה לא מוכרח, כלומר. שוודאי שאלה יותר, סיבות יותר חזקות. זה שצריך שניים, זה לא בגלל ה... זה, כי השניים האלה מולכים ביחד, ועל פי שניים דברים נקבעים הדבר עצמו. הם סימנים יותר לדבר עצמו, שפה צריך שני סימנים. פה זה באמת סיבות. צריך רשימת סיבות, אם יש סיבה אחת טובה, בדרך כלל כל הסיבות הולכות ביחד, אבל גם אם לא, זה סיבה, וזה יותר סימנים, אבל נראה את זה בהמשך, תכף. על כל פנים, הרמב״ם, כמו שהוא מביא את ההלכה, יש פה הבדל בין שלושת הדברים האלה, אביב, פירות האילן ותקופה. מה שנראה פה בפשט הדברים, קודם כל, ששלושת הדברים האלה, שהשלושה דברים מעברים, זה לא סתם שלושה, אלא זה שלושה מוכרים לנו. אם הייתי עושה פה אחד מי יודע, זה אחד נשיא, שניים שמש לבנה, שלושה רגלים, ארבע עונות השנה, או ארבע תקופות שיש פה, אחר כך צריך שבעה מזומנים לה, עד שמגיעים ל-12 חודשים, אז שלושה מי יודע, שלושה עונות השנה, אביב, פירות האילן ותקופה. עכשיו, אם אני אומר שזה רגלים, אז למה לכנות אותה בשם השם, בשם הזה? אוקיי, זה השמי קושר, כי יש פה, גם בתוכם, יש שלושה סוגי ביטויים. אבל נראה בסופו של דבר שהם מכוונים. כלומר, אביב הגיע פסח בא, פירות האילן שבדה את העצרת, וחג האסיף תקופת השנה, שזה שלושת הרגלים. ובעצם הבריתא אומרת לנו במילים אחרות, אתה צריך לכוון בין שנת החמה לשנת הלבנה, לחודשי הלבנה, דרך שלושת הנ"צים האלה, וזה השמות שלהם, ועל שניים מהם, כמו שעל שניים מתוך השלושה יושבים קובעים, ואם לא, זה נדחה על הסף, כמו שלושת רואי הסף, כאילו, אז, אבל אתה רואה פה את שני המעגלים האלה, ועל פי שניים, מתוך שלושה, ייקבע כרגע איך להכפיף או איך לסנכן את המעגלים האלה. נחזור לזה תכף, בקושה של רש"י על תוספות הרש"י, אבל הצורה קודם כל שהרמב"ם מביא את ההלכה כדי לשים את התקופה שלו. הרמב"ם, כבר מי ששם לב בהלכה, שינה את הסדר, על שלושה דברים, הוא מקדים את התקופה לאביב ופירות האילן. שתיים, הוא מדבר על תקופה אחרת מאשר לכאורה הפרייתא פה אומרת. עכשיו, אם צדקנו בהשערה שלנו שהם מכוונים כנגד פסח, שבועות וסוכות, מה גם שיש סוגיה שלמה שעוסקת בסוגיית התקופה, שזה סוף הסוגיה. סוגיה מורכבת, ארוכה קצת, מסוכנים יקיעו אליה גם בשיעורים, עד כמה נתעסק איתה בזה, אבל יום תקופה מתחיל, יום תקופה גומר, אבל די ברור שם הסוגיה שרובם ככולם, גם של התנאים, גם של המורים, מבינים שהתקופה, שעוברים תקופה, מתכוונים לתקופת טבת, ככה זה כתוב בתורה, חג האסיף תקופת השנה. תקופת, כאילו, תקופת הסוכות. תקופת... לא תקופת טבת, תקופת תפמוז שנכנסת תוך תשרי. ולכן גם פה מסתבר שהתקופה זו תקופת טבת. תקופת תמוז, כוונה שצריך לכוון את חג האסיף, שהוא לא יהיה בשלהי תקופת תמוז, אלא כבר יוכל לחול ולחפוף או בתחילתו, או שאני רוצה את כל החג, או שלפחות מקצת החג האסיף, ואז גם אם זה יוצא בכף א', לפחות יש לך את מקצת חג האסיף, שכבר, שכל עוד ימי החג אתה כבר נכנס תקופה, אתה... שוב, התקופה אפשר לציין אותה בתאריכים לועזיים, כי זה על היקף, על מסלול כדור הארץ, על מחזור של כדור הארץ, יש ארבעה נקודות שהיום ולילה שווים, היום הכי ארוך בשנה, היום הכי קצר בשנה, אנחנו עוד מתקצרים, לפי הלוח שלנו היום זה 22 בדצמבר, זה היום הכי... זה נקודה שבה הלילה מתחיל להתארך, והיום מתחיל להתקצר באסטרונומי. זה יום תקופה אסטרונומי. עכשיו יש תקופה של שמואל, יום תקופה של רב עדה, לא מבין ככה, נכנס את החישובים האלה, אבל מובן לנו האופנים שבאופני המדידה, שבאפשר את חשב.
ודבר שלישי, גם הרמב״ם הפך את הסדר, גם הרמב״ם מתייחס לזה לתקופת ניסן. אפשר כבר להגיד ממילא למה הוא הפך את הסדר, כי זה התקופה הזאת, זה לא התקופה של... וגם אחר כך מזה יוצא להלכה, אולי, שעל תקופה לבד מעברים, ולא מחשבים כלל. כלומר, אם קבעו שהתקופה, כלומר, שהחג, אתה צריך, שהחשבונות, הירח לא מתואם עם השמש באופן כזה שלפי התקופה צריך להוסיף, מוסיפים ולא מחשבים כאן. זאת אומרת, אין פה את הכלל של 2 מתוך 3, תקופה יש וטו. יכולה להטיל וטו ועל תקופה לבד. אז זה, אז זאת פעם, רמב"ם מביא את התקופה להתחלה, הוא בכלל מדבר על תקופת ניסן, שמור ראש חודש האביב, וקובע שתקופה לבד מעברים. עכשיו, מאיפה פסק את זה? הרמב"ם, הבאנו בדפים, שוב ושוב בקיצור נמרץ, כי זה כבר פה ברשב"א, על הסוגיה שלנו, מובא רשב"א כדעה כזאת, שהתקופה לבד מעברים. יש את הסוגיה בסוף הדפים י"ב, י"ג, לגבי התקופה, ויש את הגמרא בראש שנה, מקווה שתקופה בשיעורים, ששם לא תחוס, ושם כן מדובר על תקופת ניסן. השאלה, רב הונא שאמר שם, איפה הוא ביחס לברייתא אצלנו, ביחס לתנאים אצלנו? כי אצלנו בפשטות שמדובר על יום תקופה, מדובר על תקופת טבת, ולא על תקופת ניסן. למרות שעוד פעם, בזיכרון הקולקטיבי נשמר שהעיבור קשור לשמור את חודש האביב, שזה כאילו תקופת ניסן. אז זה פסק הרמב"ם לגבי תקופה. לכן אמרתי מקודם שהמתאים מאוד שהרמב״ם שעושה חד את ההבדל בין אביב פירות לבין תקופה, היה מתאים שאם עובר איזשהו מישור שעושה הבחנה בין הזמן האובייקטיבי לזמן שמתחשב בדרכים וכו', יעבור פה. ולכן אם מול זה במשוואה שלנו יעמוד שנת רעבון, אז יכול להיות שגם אביב פירות האילן הם עדיין במשפחת הדרכים, מה שאין כן תקופה שהיא לבדה. ככה, אבל, וכך סובר המאירי וכותב רוב המפרשים. ככה, אבל הרמב״ם לא ככה, וזה מה שעושה מעניין פה את זה, שכן אביב פירות האילן שווים יותר, דוחים אפילו שנת רעבון. כלומר, הם לא דרכים. לא דרכים מלמעלה, לא כמו שאמר תוספות, שפה מספיק אחד ופה צריך שניים. יכול להיות שהתוספות צודק, שפה צריך אחד ופה צריך שתיים, אבל זה הרמב״ם לא כתב מפורש בזה. פה מדעים מספיק אחד, כלומר, אחד התקופה. מי שאיתנו בחשבון כרגע זה סוגיים על חשבונות, זה... אוקיי. אז זה... וגם רש"י. התוספות מקשה על רש"י, כשהרש"י מסביר את רבן גמליאל, אז רש"י אומר, אולי רבן גמליאל שמסתפק ביום תקופה שלא צריך שני סימנים, בגלל שזה דאורייתא. מקשה עליו התוספות, גם אתה אמת שזה דאורייתא, גם אלה דאורייתא. ובאמת רש"י מביא פסוקים. אם נהן בפסוקים, מעניין שרש"י לא הביא על אביב, שמור את חודש האביב, שזה הציווי, שמור את החודש ניסן שיהיה בתקופת האביב. אלא מביא פסוק אחר, מדאורייתא, אבל לא הדאורייתא של הציווי, אלא הדאורייתא של הסיפור. בשמות י"ג, לא בדברים ששם זה נאמר כציווי, שמור את חודש האביב וכו'. אז זו הקושה של, עוד פעם, להבין את רש"י, מה זה פירות האילן והאביב, שצריך שניים. למה זה דאורייתא, וזה גם דאורייתא, אבל זה שתי דאורייתא אחרים. עד כאן קצת אולי לנסות לראות שיש פה אולי 4 מישורים שאפשר לדון בהם כשבאים לדון על חיבור השנה. אחד זה תקופה. שלפי הרמב״ם, ונראה שלא יחלקו עליו, כי כך גם. זה יהיה תקופה, זה יהיה אחד, שזה אותו חשבון מלמעלה אסטרונומי. אני מדלג רגע על אביב, כי פה נראה לי נמצא איזשהו עניין שצריך להבין אותו היטב. אחר כך, הדברים המתחשבים, כמו שאמרנו, קצת בקידוש החודש, זה פחות קצת, אבל גם שם לא עדו ראש, ו... שבהחלט לעם ישראל, לאל גומר עליי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו אתם, ראתם אתם, ישראל לקטעים זמנים. יש, ההוויה הישראלית, יש לה מה להגיד במישור הזמן. יותר מזה, הקדוש ברוך הוא ברא את הזמן באופן כזה, שיהיה אפשר להכניס בו ויהיה בו איזשהו מרחב תמרון ואיזשהו גמישות כדי שהשיקול הישראלי באיזה אופן מחזורי יוכל להשתלב בו ולהכניס את הגורם האנושי, הכלל ישראלי, ואולי אפילו במובן הפרטי. ובגלל קוצר הזמן נגיד רק בצורה של רמז, נגיד בסוד הטלה, שבין אם זה קורבן פסח
שזה הקורבן יחיד כן ציבור, שזה צד היחיד מהכלל אל הפרט, בין אם זה מזל תלה, בסוד או ברמז, יש מזל לישראל. באיזה קומה מסוימת, יש גם דבר שהוא עין, אין מזל לישראל. ויש גם מזל לישראל, תלה, זה המזל של ישראל. זה החודש הזה לכם, שהחודש הראשון הוא מזל תלה, וזה התלה פה, הוא, כששמש זורחת בתלה, כמו שאמרנו, זה מספר יצירה, לקוח, הנושג הזה של המזלות. ויש, ישראל יכולים להתעלות מעל המזל. יש גם משהו שהעין הוא המזל של ישראל, יש מעין. שישראל יכולים לצאת מההצטגנינות ולכוון את המזל ולהשפיע על המזל, אבל יש דבר כזה באיזשהו קומה, שגם איזה סדר מסוים לשפע שעובר ולמזלות, וזה קצת סוד התלה, שהוא סעד ושמח פה לדברים, בין אם כרשי ובין אם כרשי. עכשיו, כדי להבין את זה, מה זה האביב ופירות האילן, שאני חושב שכן, הם כנגד שלושת העונות, שלושה מי יודע, כלומר. רק פעם זה נקרא אביב, פעם פירות האילן, פעם תקופה. שרואים שהתורה מתאמצת לקשר בין שני, שזה לא מובן, שזה צריך כאילו מזל גדול, אם צריך מזל גדול לישראל כדי שדברים יחפפו, שהחגים החקלאיים, אתה יכול להגיד, אני חוגג חגים חקלאיים, כמו סליחה, מחילה, כמו פגנים, שאנשים עובדי הטבע ועושים חג הגשם, חג האור, חג... אפשר להסתכל בטבע, לזהות המחזריות, ובנקודות זמן. ב-22 בדצמבר לעשות איזה חג, ואיזה חג שעל פי רוב, ובצד הזה לחגוג את הטבע. החקלאים יחגגו, או בעלי ה... כל מי שצמוד לטבע ומזהה מחזוריות, לציין בו איזה נקודות ולחגוג אותו, ולהתאים לו את המצוות החג, להביא ביקורים, נביא את ראשית האביב, או כשאתה אוסף, חג הקציר, חג האביב. אתה יכול גם לחוג חגים היסטוריים, שאתה נזכר על ציר ההיסטוריה, בדברים שהיו במקרה או לא במקרה, באיזשהו מועד מסוים, אבל כמה שאתה רוצה לחגוג אותם, וכרגע אין לך את היכולת לחזור לעבר ולחגוג אותם, אז תלית אותם באיזשהו זמן, ו... אבל שהם יחפפו, פה צריך... המזל כאילו ש... אז בואו נוציא את המזל ונדבר משהו מסוד העיבור. מה הסוד הזה? בלי... הסוד הזה, כמו שאמרנו, הוא מתחיל בבריאה, שהיה שתי מאור גדולים, ואחר כך שמאור גדול ומאור קטן. ויש שני תפיסות של זמן. וישראל לא מזוהים עם מי מהם. ישראל הם מעל הזמן. אני רק אגיד, זה כאילו שאלה פילוסופית כזאת. לא יצויה, שהעולם רגע היה קופה מלכת. איך היה מגיב הזמן השמשי, איך היה מגיב הזמן הירחי לזה? כלומר, האם ממשיך הזמן? לרגע אנחנו לוקח עוף, שם אותו במקפיא. הזמן עובר עליו? או שהוא כרגע נכנס לאיזשהו דיפרוסט עמוק, ועכשיו העולם, כשמישהו יחץ על כפתור אפשרה, אז הזמן ימשיך ללכת. אבל כל עוד אין תנועה, התנועה זה נספח, הזמן זה נספח של התנועה. אבל אם הכל היה קופה, השמש לא עושה, אז הירח, זה פתאום... אני לא יכול להגיד אחרי כמה זמן, כי יש פה איזה פרדוקס, אבל פתאום ממשיכים לנוע. האם הזמן בינתיים, או אם לוויין שהוא מסתובב בניגוד לכדור הארץ, נגיד במהירות של כדור הארץ, זאת אומרת, אין לו יום ולילה, הוא כל הזמן מסתובב עם באופן יחסי הוא... אז אם אתה מסתכל רק מההיבט השמשי, כלומר, הזמן פסק מלך. אם הכל היה קופה, באמת כרגע אין זמן. אין שום, אין מה למדוד, הכל קפה על מקומו. ממילא מה זה אומר לגבי הזמן? הוא לא זמן שהוא חוץ ל... הוא זמן שהוא נספח לתנועה, הוא זמן ש... אתה יכול להגיד, סדר, זה הכדור שלנו, ככה אנחנו חיים, מה זה אם? אם... אבל באמת הזמן של ישראל הוא משהו שהוא מעבר ל... הוא זמן מהותי, והזמן הזה מתחלק לשניים. שאחר כך שני דתות, כאילו, שהן באו מהיהדות, זה הדתות הקרובות ליהדות, של שרו ימין או שמאל, אולי כדי לברר יותר טוב את ההיבטים האלה, אבל ודאי שישראל הם סוד העיבור. ומזה אחר כך גם את היום המקודש שהם לקחו, אחד לקח לראשון, סנדיי, יום השמש, אחד לקח את זה לשישי. אבל כדי לפשט את הדברים, נגיד שיש פה שני צורות, איך הזמן מההיבט של השמש ואיך הזמן מההיבט של הירח ואיך הסוד הזיווג והעיבור שלהם.
רבן גמליאל ושמואל הקטן, באישויות, זכר ונקבה. התקיף והענב, כאילו. הציור הפשטני של השמש זה המעגל, והציור הירחי זה ציר. זה... השמש, במובן מסוים, יותר מקום. שכל פעם אתה נמצא במקום אחר, מלא אתה נע באיזה תנועה, אז אתה במחזור. באיזה מקום אתה? ממילא גם זה משפיע על החום והקור, אור וחושך. לא בדיוק המרחק, למרות שהמסלול הוא אליפטי, זה בגלל הזווית יותר, לא משנה, אבל באיזה מקום אתה? מקום תחת השמש. כלומר, זה... אין חדש תחת השמש. השמש זה מסלול קבוע, לכן אין השמש לא מתמלאת וכמו הלבנה שמתחדשת. אלא השמש תודעת עיגול, תודעה של הטבע, חוקי הטבע, מחזורי הטבע, וזה היבט אחד שחוזר על עצמו כל שנה ושנה, והכל זה בעצם מחזורים קבועים וידועים ומחושבים, זה תפיסה אחת של הזמן. היבט אחר של הזמן הוא ההיבט הזה שבאמת של הקו. הזמן ההיסטורי, הזמן על ציר הזמן, הכרונולוגיה, שזה כאילו התחיל באיזה נקודה, וזה הולך כל הזמן איזשהו, לא קשור בכלל למחזוריות. כמו שאמרנו בירח, למשל, אם יכול, אתה לא מסתכל, מחזור הירח זה כמו יום, אבל אתה בעצם נע על... התנה על ציר זמן, ציר זמן היסטורי. יכול להיות שבעברו היה כל מיני אירועים וכו'. הזמן, כמו שהוא משתקף, דקות. האדם שיוצר לעצמו איזשהו ציר כרונולוגי יכול להתעלות כאילו בלבנה. שהלבנה זה עוד מה, זה משהו יותר פלאי הלבנה. נגיד את זה... אולי בצבעים, לצבע את זה בצבע, אז נגיד, בהמשך נראה שזה הנצרות, אבל... זה מתחיל כבר מיעקב, יעקב הקטן. הוא היה צריך להתמודד עם עשיו האדמוני ועם לבן. אז האדמוני, העשיו, שאחר כך זה רומי, שאחר כך... האדום האדום הזה, זה השמש. שזה ה... והלבן, שזה הלבנה, כלומר... זה שני היבטים שונים לגמרי, שני... לא תסור ימין או שמאל, שני... אז נגיד עוד פעם על דרך הרמז עכשיו רגע. יש גם פה שתי תקופות, תקופת ניסן ותקופת תשרי. תשרי זה שנה ששונה על עצמה כל פעם. הרמז שרוצים להגיד זה תשרי, זה גם התחלה, תשרי זה להתחיל, אבל גם באותיות זה תשין ריש. לעומת זאת תקופת האביב, שני רמזים פה, קודם כל זה א' ב', זה מתחיל בדיוק ההפך מתשרי, שזה שנת החודשים. זה מתחיל מה-א' ב', מתחיל מלמטה למעלה. וגם אב י' ב', עוד פעם, על דרך הרמז, אמרנו שאת לא יודעת לגמרי. יש אב ויש י' ב' חודשים, י' ב' שבטים. יעקב הוא קטן, הוא אב, שממנו יוצאים אחר כך י' ב' החודשים. שכל חודש גם מתוזמן, לפי... כל חודש יש... פתאום דגש על שבט אחר, עכשיו תורו, כמו שבא בכהנים, כל פעם היה משמר אחר, אז משהו מתחדש, אין חדש תחת השמש. לפני יציאת מצרים, מנו לשמש. אגב, פרעו בארמית זה שמש. זה שם של שולשלת, זה לא שם של חפצה של מלך. זה שם של שולשלת, פרעו הראשון, השני, השמש, שמש העמים. הוא השמש, כאילו, זה מצרים, עבד עבדים, עבדות לטבע בצורה הכי... דטרמיניסטית שלה, כלומר שזה החוקיות, יש שמש, כולנו עבדים. פרעה אומר, גם אני עבד, כאילו, בסופו של דבר, לכן אולי הוא עבד אבל פתאום הוא רואה זה חדש, המצווה הראשונה שישראל הצטוו, שיש יציאת מצרים, המצווה שמלווה, החודש הזה לכם. מתחיל פתאום איזה קו, יש משמעות לעולם, פתאום יצאנו מהמעגל הזה, מהבית צור הזה, מבית העבדים הזה. ואומרים, ראה זה חדש, יש התחדשות. העולם הזה, אתה רואה את הגלגל, כי אתה נמצא בתוך המחזור. כל הזמן מסתובב סביבו, זה מסתובב סביבך. אבל תצא מזה, ותסתכל מבחוץ, ותסתכל שיש איזה עגלון, שיושב על הגלגלים האלה. ומישהו על איזשהו ציר הולך כל הזמן. אתה צריך לצאת מהשמש.
בלשון הרבה יותר עדינה, אני עוד פעם מדלג רגע מי, כמו רשי ותוספות, אם זה רואה פני המלך של החשברוש, או... כי גם החשברוש זה רק בתחפושת שם המלך. אז, אז פה בעדינות אני חוזר רגע למלכי ישראל, כלומר, רבן גמליאל ו... ושמואל הקטן, כלומר, זה הדיאלוג שנמצא פה ב... יש אחד שהוא מדבר על התקופה, שהוא... שניהם זה זיווג עליון וזה ייחוד עליון וייחוד תחתון נגיד, אז... אז כמו שאנחנו יודעים פה שזה מדבר כאילו על מזג האוויר באופק הישראלי, שבאמת יש לזה לגיטימציה בגבוהות מסוימות. אם זה היסטורית שנת הרעבון, אז זה ידחה. זה בייחוד תחתון, בין השמש, ופה זה מצד התוצאה, איך זה ניכר בתוך ה... במציאות, בתלאים וכו'. אז גם פה יש חמה ולבנה. כלומר, פה אנחנו כן מדברים גם לפי רש"י וגם לפי הרמב״ם. אולי התוספות יחלוק פה, אבל... גם האביב ופירות האילן, וגם פה תקופה, אני חושב שפשוט זה תקופת... היקף השנה, חג האסיף ותקופת השנה, סוף ההיקף השנה. שזה גם האסיף, אוספים את הדברים. פה צריך שתיים מתוך שלושה, וכמו שכתב רש"י זה מדאורייתא. אבל יש שני דאורייתא. יש דאורייתא מצד איך הלבנה מתמזגת עם החמה, כי החמה היא כרגע, החשבוע המזומנים לה. ויש ההבנה של איך החמה צריכה להיות מותאמת ללבנה. בצורה אחרת, שאני חושב שמה שאומר פה שמור את חודש האביב, שהאביב זה חודש. אביב זה לא בכך רק החודש שייצא באביב. זה דרוש אחר שהרמב"ם מביא אותו, שהוא מביא במקום אחר, ולכן אפשר לתת תקופה וקורא בתקופת נוסע. יש חודש האביב. עונות השנה הם יותר, כבר, הדבר הכי קרוב לאסטרונומי, גם זה רק סימן. כי האסטרונומי עצמו זה איפה גוף השאר. איפה הגוף הזה, גרם השמיים הזה, איפה נמצא ביחס כרגע לכדור הארץ, לשמש וכו'. אבל הסימן הכי קבוע של זה, זה אור וחושך. שעות אור מול שעות חושך. שאגב, הרבה מהטבע הוא נשמח על זה. לאו דווקא על החוב הכל. אנחנו מכירים את זה בסובייקטיב יותר, כאילו החום ומה שמושפע יותר זה, אבל העולם הטבע מאוד מושפע, ביולוגיה וגם בעלי חיים, מאוד מושפעים, כל מיני... תופעות של לא מושפעים רק מהחום והקור, את המפגש השני, מה שמבשיל את התבואה. שעות אור וצמחים רגישים מאוד לשעות אור, לא משנה אם חם או קר וזה, הם ייפתחו והם מותאמים מאוד למחזור הזה האסטרונומי וזה. ודגים ומתי הם יטילו את הביצים וכו'. זה לא רק איך אני פוגע, אבל יש חום וקור. עונות השנה, שהן הרבה יותר קרובות כבר לחודשים. בוא נגיד שממוצע בין התקופה, שהיא יותר את היקף החמה, לבין החודש, שהוא ההתחדשות הזאת שאנחנו מדברים עליה כרגע. המיזוג שלהם, אם אני אקח רגע איזה מיזוג גיאומטרי, ששני הצורות האלה של הקו והמעגל, אפשר לצייר איזו צורה של ספירלה, כאילו, שאתה כל הזמן, יש מחזוריות, תודעה של זמן מחזורי, שאתה נמצא בתוך כאילו איזה זמן מקומי, ויש ציר הזמן. אבל בסופו של דבר, גם אנחנו, מה שמאפשר לחפוף בין שני המועדים האלה, המועד הירחי, שהוא כאילו מועד היסטורי, יציאת מצרים. מה זה קשור, באיזה תאריך זה היה? זה כאילו, אם זה תאריך, זה תאריך של חודש, איך זה קשור לחמה, איך זה קשור לטבע? מסתבר שיש קשר בין הדברים. כי גם זה נכון וגם זה נכון, וזה אבא ואמא. זה רבן גמליאל ושמואל הקטן. שהמהר"ל בפרק מ"ו או מ"ג בגבורות, באריכות, יציאת מצרים זה יציאת התבואה. בעצם מחזור התבואה בשנה, התבואה זה כרגע הבסיס האלמנטרי של המזון של האדם, כאילו אם החיטה, זה האם של כל המאכלים. אז החיטה שאנחנו מלווים אותה, היא מראה לנו את המחזוריות הזאת. יציאה, אביב זה היציאה מפני הקרקע. שהחיטה, ואחר כך הקציר זה מתן תורה, הוא מסביר למה, וחג האסיף זה שנאספים לתוך הסוכה. המהר"ל מקביל ומראה איך המועדות הירחיים הם מקבילים למועד השנה. שמועד השנה הוא תפיסה קבועה יותר של מחזור הטבע. אבל מסתבר שיש טבע עליון שהוא חוזר על עצמו כל פעם, וזה יוצר ציר שהוא קשור ללבנה. ולכן חודש האביב, שני הסימנים האלה, לא זה יותר חמור, זה סיבה. הסיבה טובה, אלא אם כן תעמוד מול הסיבה אחרת, כמו רעבון. אבל יש דברים שהם מעבר לסיבה. אם יותר סימן כרגע לחום והקור, לעונות השנה, לחודשים, אם נתפוס שהמושג של חודש.
שפתאום נכנס חודש, כמו שדיברנו פעם קודמת בקידוש החודש. נכנס חודש חדש. עכשיו, החודש הזה הוא לא רק איזשהו... תחלק את השנה ל-12 באופן שרירותי, כמו שעשו אותו. החודש הזה הוא רק איזה סימן זיכרון לתלות של מוראות היסטוריות, שנוכל לצייר על ציר הזמן את התרחשות והמהלך הכרונולוגי של ההיסטוריה. אלא שמתחדש פה, וכל חודש זה משהו אחר, וכל זמן בחודש הוא משהו אחר. ויש חודש אביב. עכשיו, אם הוא לא יוצא חודש אביב, אז זה לא הבעיה, זה בכלל, תעשה שהוא יהיה חודש אביב. הוא חודש כזה, שבו החודש הזה, בחום ובקור שלו, במזל שלו, ובדמות שבו, ובאות שבו, ובצירוף הוויה שבו, תתאים את עצמך. נתתי לך את המפתחות, ואת את האנשים. אתה צריך כאן ענווה גדולה, זה עוד פעם שמואל הקטן, שנקרא בשמה של הלבנה, להתחדש כמותה. ולהבין את רצף ההתחתפויות, בין אם זה מתגלה דרך עם ישראל, בטבע או בכל הדברים, אבל יש התחדשות אמיתית של הזמן. פה הלבנה עושה את החידוש, פה את ההתחדשות, אבל פה צריך להיזהר שלא פתאום מה שקרה לאסלאם, שזה דת יותר מאוחרת מהנצרות. הנצרות עוד פעם, כאילו, שדרגת האליליות, אבל בבסיס שלה היא אלילית, וזה שהיא נצמדת רק לחמה. יש איזה חידוש, וזה כבר עובר להיות שיעור תיאולוגיה או פילוסופיה, על האסלאם, מאיפה זה התחיל, כמו שמתבטא בעיקרי הדת שלהם. שעיקרי הדת זה כרגע התיארוך שלהם, והיום שהם קידשו, ובזה שהם כאילו לקחו לירח ועשו אותו כסימן שלהם, בעצם הם יצאו מהטבע. זה משהו שהוא... אני אקח עוד פעם איזה קוריוז, אני חושב עוד פעם. אתה יודע, לגבי צניעות של נשים, ששם זה לפעמים שהן יותר קרובות לטבע. אז אתה רואה שבעולם הנוצרי בסופו של דבר חל. אם על ציר הזה יש יותר, כאילו חזרה לטבע, איך לקרוא לזה, הטבע הזה של האדם הדומה לחיה, הטבע בצורה הגסה שלו. כל ההתפשטות, ההתארטלות הזאת של הנשים שהן כבר, כאילו יש רק שמש, אז הם מורידים את כל הבגדים וזה. כמו שזה אצל האסלאם, זה היצם הרדיקלי יותר, שנשים עטופות, כמו שאתה רואה רק את העיניים, בתוך ה... כמו הלבנה, שהיא מכוסה לגמרי, כל ה... משהו לא טבעי, משהו שכבר הופך להיות סטייה מכיוון אחר. ולכן ישראל פה, שזה הישר אל, צריך לקחת שני הדברים האלה, שלא נהיה רק חד צדדים מול השמש, וכי אנחנו הולכים לכיוון... ולהבין שבסוד העיבור יש פה... כמה שהוא קשה, ולכן רוצים לנטות לפה, רוצים לנטות לפה, תגיד לי קצה אחד, תן לי אידיאולוגיה אחת, נלך איתה עד הסוף, אם אתה רוצה לטבעיות, וזה מה שמתפתח, המדע והטבע, ולהכיר את העולם כמו שהוא, העולם כמקום, העולם כאיזשהו אידיאל, ג'יהאד, קודש כזה, ושאתה כאילו מתנתק מהטבע, והופך להיות אנטי-טבע, עם איזשהו אידיאולוגיות שהן מעבר לטבע בכלל, צניעות כדוגמה, או משהו כזה שהולך, בהקצנה, וזה ישראל שהם מונים, שלא חיברו בין הלבנה, הם מעל שהלבנה והחמה הם שני מאורות, יום ולילה, עם היבטים שונים שבסופו של דבר יוצרים את התנועה הזאת שמשלבת ומפרה ומעברת בין שני הכוחות הללו, מרכזיים בבריאה, הכוח. אם זה במרחב המקום, אז זה השמיים והאדמה. אם זה במרחב המאורות, זה המאור הגדול והמאור קטן. במרחב האישים, זה כמו רבן גמליאל, תקיפק אדמי, לעומת הענווה של שמואל הקטן. והצורך בין המזומנים לבין הגורם המתחדש, שמגיע פתאום מאיזה מקום אחר, הופך את השבע לשמונה. אם שבע, פתאום לשמונה. בסוד המעבר בין שבע לשמונה. אתה לא רק הולך עם הטבע ועם התזמון של המזומנים. שזה כמו שחזרנו להתחלה, בין רואי פני המלך, המלך הישראלי או אחשוורוש, לבין השראת השכינה, שיש פה איזשהו מעמד של השראת שכינה, של ברכת כהנים, של שמו את שמי על בני ישראל, שיש פה איזה שם השם שמתגלה, כי השילוב הזה של החודשים, בתוך המעגל הטבעי, שהוא ההתחלתי, הוא באמת הבסיסי, הטבע של השמש וה... אבל להבין שהאור והחום, בסופו של דבר, איך זה פוגש את ההוויה הישראלית, עד שזה יורד לקורבן פסח של כל אחד ואחד, קורבן יחיד כאין ציבור, עם המזל שכל אחד ואחד, בסופו של דבר יורד לפרטים, אבל הוא מתחיל, עוד פעם, גם בצורך של להתאים את הלבנה לחמה,
אבל גם בצורך של החמה להבין את האינטרס, את החודש הזה, שיש חודש של אביב, שהוא מועץ אתך מארץ מצרים, כל שנה. פתאום מגיע, אנחנו נמצאים במרחב הזמן, במישור הזמן, אז עכשיו מגיע ניסן, פתאום זה חודש כזה שהוא מוציא אותך ממצרים. זה מתאים לטבע שבחורף, או נצטרך להתאים את זה לטבע, שהכל כלי יותר בתוך המיצרים, קלו בתרדים, ופתאום מגיע האביב, אתה מרגיש את היציאה מהמיצרים, אתה מרגיש את החודש הזה. כי יש חודש אמיתי כזה, שהוא מתואם עם הנחמה. אבל הוא מביא פן אחד, והחמה את הצד השני, וההפריה ביניהם, זה הבחירה שיש לאדם, והכוח המניע לשלב את הטבע עם האידיאל שלו, את המעגל, עם הציר שלו, להביא את הדברים ליעדם. טוב, כן.